טוב, שלום לכולם. אני ליאור חוג'ה ואני המנהל הפעילות חברתית בהפועל קטמון ירושלים. לפני שאני וירון נתחיל ונספר לכם קצת על המועדון שלנו, אני רוצה להתחיל אתכם בסיפור קצר. ירושלים, עיר הבירה, עיר מאוד מאוד מורכבת. אני לא יודע כמה מכם גרים בירושלים, אבל אני גדלתי והתחנכתי בירושלים. הפערים, הדעות הקדומות, הם כל הזמן סובבים ומתעופפים באוויר. שכונת פסגת זאב ושכונת בית חנינה, מבטיח לכם, בדקתי את זה, 300 מטר קו אווירי מפרידים ביניהם. הסיכוי שהילד מבית חנינה והילד מפסגת זאב ייפגשו וידברו ביניהם הוא כמעט אפסי. 300 מטר קו אווירי והסיכוי הוא כמעט אפסי. הסיפור קרה לפני 3 שנים, בחודשי הקיץ, יולי-אוגוסט. ילדי בית חנינה הגיעו באופן קבוע כמעט כל ערב לשחק במשחק במגרש הקט רגל בשכונת פסגת זאב. אתם בטח עכשיו אומרים, רגע, ירושלים, עיר מורכבת, איך זה קרה? כנראה, ואני יודע שזה מצולם ומוקלט, שאם ילדים בירושלים, שכונה ערבית ויהודית, היו מגיעים לשחק, כנראה שהם לא היו מתקבלים באהבה. אבל בסיפור שלנו הם התקבלו באהבה, ואני מבטיח לכם לסיים את הסוף של הסיפור, אבל עכשיו אני אתן לירון להציג את הדברים. שמי ירון דויק, אני הייתי יושב ראש הוועד המנהל של הפועל קטמון ירושלים במשך 5 שנים, וקטמון הוא סיפור אהבה. אני רוצה לקחת אתכם קצת אחורה. ב-1965 הייתי בן 3, וזו הפעם הראשונה שאבא שלי לקח אותי יד ביד ברחובות קטמון, ולקח אותי למגרש כדורגל של הפועל ירושלים ההיסטורי. והאמת שאם יש עשור להיוולד בו, כאוהד הפועל ירושלים, זה העשור הזה, זה העשור הראשון והאחרון שהפועל ירושלים הייתה קבוצה דומיננטית. ב-1973 היא זוכה בגביע המדינה, שזה השיא שלבינתיים לא חוזר. ומאז הקבוצה מדרדרת מסיבות פוליטיות, התפרקות של ההסתדרות, עלייה של בגין לשלטון, הרבה דברים ביחד לא כל כך חשובים. הקבוצה לאט לאט מתפרקת ונהרסת, מגיעה לכינוס נכסים ב-1993, מהכונס, קונה את הקבוצה, קבלן ירושלמי. למה קבלן? קבלן זה לא מילה רע, אבל קבלן ירושלמי קונה את הקבוצה מהכונס, כי הוא חושב שהוא יצליח לעשות רווח נדלני מהנכסים הנדלניים שיש לקבוצה. דרך אגב, זה משהו מאוד מאוד רווח בכדורגל הישראלי. מי שקונה קבוצות מחפש גם את העורווה ואת קריית חיים ואת קריית אליעזר ואת קטמון, וכנראה יש עוד הרבה קבוצות. וכאן מתחילה הידרדרות מאוד מאוד גדולה של הפועל ירושלים. היא מגיעה לשיא של השיאים מבחינתנו, שאנחנו מגיעים לתחילת עונת הכדורגל של 2006-2007. כולנו מתלבשים יפה וחגיגי, ובאים למגרש והשערים נעולים. יש משחק כדורגל בפנים, ואנחנו 2,000 אוהדים לבושים במיטב מחלצותינו, תקועים בחוץ, לא נותנים לנו להיכנס, כי בעל הבית שלנו, יוסי ססי, הוא לא שילם את הכסף לחברת ההבטחה, ולכן כולנו נותרנו בחוץ. פה נזרעו הזרעים, ברוך השם, טוב שהוא השאיר אותנו בחוץ, של הקמת הפועל קטמון ירושלים, קבוצת האוהדים, ולימים באביב שלאחר מכן, במאי 2007, הקמנו את הפועל קטמון ירושלים, שהיא אגודת הכדורגל שלנו, היא שייכת לנו. אנחנו בערך 850 אוהדים שמשלמים 1,200 שקל כל שנה, והקמנו את המוסדות שלנו, כמעט דומה להרצאה הקודמת על עמותות, קבוצות האוהדים בספרד. אנחנו, הזכות הזאת של ב-1,200 שקל מקנה לנו כניסה למשחקים, את הזכות לבחור, את הזכות להיבחר, את הזכות להשפיע, להצביע, לחשוב שאנחנו מבינים בכדורגל, לתת עצות למאמן, אבל זה שלנו. עכשיו אני לוקח אתכם מ-2007 ל-2019, כמעט בת מצווה, 140 חודשים, לעולם שילמנו משכורת בזמן. תאמינו לי, אני לא בטוח שיש יושב ראש של מועדון כדורגל אחר בישראל שיכול להגיד את המשפט הזה. לעולם שילמנו כדורגל בזמן. התחלנו בליגה ג', עלינו לב', עלינו א', ללאומית, ירדנו לא', וחזרנו חזרה ללאומית. אנחנו היום אגודת כדורגל עם 1,500 ילדים ומבוגרים שמשחקים כדורגל בפועל קטמון כל שבוע. זו אגודת הכדורגל הגדולה בישראל, וכל זה שלנו. יש לי הרבה דברים לספר, אבל אני רוצה לקחת לשני אלמנטים חינוכיים שהם בעצם הכותרת של ההרצאה שלנו. אחד, יש לנו אקדמיה לכדורגל
וואי, יש לנו אקדמיה לכדורגל שאנחנו הקמנו בכוחות עצמנו, יושבת בחוות הנוער הציוני בירושלים, 25 ילדים, קמים בשש ורבע בבוקר, 3 אימונים ביום, 14 אימונים בשבוע, ילדים פנטסטיים, סמל לכל חוות הנוער הציוני, והם השחקנים הטובים בקבוצות שלהם. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד על האלמנט החינוכי, הקמנו בחודשים האחרונים מרכז העצמה לנוער, לקחנו סטודנטים של פרח, לקחנו תלמידי שמינית במחויבות אישית, הם חונכים 25 ילדים, זה רק מודל בשלב הזה, הם חונכים 25 ילדים ממחלקת הנוער, ודואגים שהם יהיו תלמידים יותר טובים ואנשים יותר טובים. ולפני שאני מעביר לליאור את הזכות לדבר על הדבר הכי חשוב שאנחנו עושים, אנחנו ניצחנו אתמול את 1-0 את הפועל כפר סבא, אנחנו נעלה לליגת העל, כי זה הדבר הכי טוב שיקרה לכדורגל הישראלי. תודה. אז ככה, להפועל קטמון ירושלים, יש שתי מטרות עיקריות. כמו שירון אמר, המטרה הראשונה זה לעלות לליגת העל ולזכות בתארים, ולהתמודד עם הקבוצות הגדולות ביותר. אבל יש לנו גם מטרה מאוד חשובה עיקרית שמלווה אותנו בכל ליגה שנהיה, ואני מבטיח לכם, מליגה ג' ועד ליגת העל. זה לתרום לקהילה ולשנות מציאות באמצעות הכדורגל. כמו שאתם רואים פה בתמונה, יש פה המון קבוצות כדורגל, 62 קבוצות כדורגל, 900 ילדים, ילדות, נערים, נערות, בוגרים ובוגרות, שהם חלק מהפעילות החברתית, שכל המטרה שלה, זה רק לתרום לקהילה. אנחנו לא בוחרים לשם את הילדים הכישרוניים ביותר, אלא את הילדים שאנחנו רוצים, הילדים, את הקהילה שאנחנו רוצים להעצים אותה, ליצור שוויון אמיתי דרך המשחק. יש לנו 5 פרויקטים מרכזיים שאני ארוץ עליהם במהרה, שזה פרויקט קבוצות משותפות לבעלי מוגבליות ואוהדים שלנו. זה פרויקט אחד על אחד שאנחנו מפגישים 2 קבוצות משני מגזרים שונים. יש לנו ליגה לנשים, כמו הממנט, רק של כדורגל. וזה בעצם פרויקט הדגל שלנו הגדול, זה בעצם פרויקט ליגת השכונות, שיש לנו 50 קבוצות מכל העיר. אם תיקחו מפה של ירושלים, בכל שכונה של ירושלים יש קבוצה של ליגת השכונות, שהעיקרון שלה הוא מאוד פשוט, כדורגל ומרכזי למידה. הילדים נפגשים פעמיים בשבוע בבתי הספר, מגיעים לשעה אימון כדורגל, שעה מרכז למידה. פעם בחודש כל הילדים האלה נפגשים לטורניר כדורגל משותף, אפנינג, שקורה בכל יום שלישי. יש לנו גם קבוצות בנים, גם קבוצות בנות, ואני רוצה לחזור אתכם לתחילת ההרצאה. ותחשבו שבכל יום שלישי אנחנו מפגישים במגרש האימונים שלנו בקטמון, ילדים וילדות מכל השכונות של ירושלים. הילדים פוגשים אחד השני, הם עושים לייק אחד לשני באינסטגרם, בפייסבוק, עוקבים אחד אחרי השני באינסטגרם, ואנחנו בעצם את כל הדעות הקדומות אנחנו מפריחים, אנחנו שוברים, וככה אנחנו משנים מציאות בעיר המורכבת הזאת ירושלים. תודה רבה.